זה אלכס. שלום. אלכס עובד במנועי בית שמש כבר 7 שנים. 3 שנים. אלכס, אנחנו רוצים לשאול אותך כמה שאלות על העבודה שלך. בבקשה. אז תגיד אלכס, כמה זמן אתה עובד פה? מה התפקיד שלך? אני חרט, אני מייצר חלקים למטוסים, שכל אחד מהם עולה עשרות אלפי דולרים. ומה למדת? למדתי עיבוד שבבי, חיפשתי עבודה ומצאתי בבית. מה הכי מעניין בעבודה הזאת? האחריות שיש עליי כשאני מפעיל את המכונה ואני צריך לייצר את החלק שלי, אני יודע שהוא חייב לצאת פיקס, שיש משמעות גם למה שאני עושה. מה האתגר שלך בעבודה? האתגר שלי בעבודה זה לעמוד בדרישות, בדיוקים ולשמור על אכפתיות. וכל זאת בידיעה שיש אנשים שטסים במטוסים שבמנועים שלהם יש חלקים שאני ייצרתי. מאיפה הכל התחיל? המפעל הוקם ב-1968, והיה המפעל הראשון שהתחיל לייצר חלקים למונעי סילון, גם צבאיים וגם אזרחיים. חבר'ה פה עבדו קשה, התקדמו עם הלקוחות, והביאו את המפעל בישראל למקום שהוא נמצא בו היום. מה מיוחד במפעל שאתה עובד בו? אנחנו בין המפעלים הבודדים בעולם שיש לו רישיון לייצר חלקים למונעי סילון. יש כמה ביפן, בשוודיה, בארצות הברית ובאירופה, ורק אחד בישראל, גאווה לאומית. במה אתה הכי מתגאה בעבודה? כשאני יוצא לחופשה עם המשפחה שלי ועולה לאחד המטוסים של בואינג או של איירבס, אני שקט ואני רגוע, כי אני יודע שהמנועים האלה עברו את הבדיקות הכי מחמירות שיש. ספר לי קצת על האנשים במפעל. המפעל הוא כמו משפחה. יש פה אנשים עם ותק של עשרות שנים. אנשים אוהבים לעבוד פה, מעניין פה, יש פה אתגרים. תמיד באים חיוך לעבודה. מי זה? זהו אבישי, עובד פה כבר 40 שנה. הוא מייצר גלגלי שיניים למנועים. צריך לבוא עם ידע מוקדם כדי לעבוד פה? לא, אנחנו מלמדים פה הכל במרכז ההכשרה המקצועי שלנו. פה תלמדו להשתמש בטכנולוגיה הכי מקצועית שיש היום בעולם. וגם תחוו את צוות העבודה הכי מתקדמת. אז איך התנאים? יש פה תנאים מצוינים. יש פה ארוחות, יש פה הסעות, יש פה נפשים, חברים והמשפחה, וגם קרן פנסיה מהיום הראשון, כל מה שצריך להיום וגם לעתיד. בקיצור, כיף לעבוד פה? מאוד. אני ממליץ לכל מי שרוצה להשתלב בחברה הטכנולוגית הכי מתקדמת בעולם, להצטרף אלינו. אז אם גם אתם רוצים לעבוד בתחום התעופה המרתק, ללמוד ולהיות חלק ממפעל שהוא גם קצת משפחה, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר.